שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי. ניסיתי לעשות לייב, אי אפשר, משהו בהגדרות של הערוץ. אין לי מושג, אבל אני מבקשת אתכם, אם אתם צופים ואתם אוהבים את התוכן, את הסקירות שלי, אני אשמח שתעשו לייק, תהיו מנויים, תספרו לחברים, חברות, ואנחנו נגדל בערוץ. אז הבושם הבא שאני רוצה לדבר איתכם עליו, זה ולנטינו ווצ'ה ויבה אינטנס. זה הבקבוק, הוא כל כך יפה, משדר לי יוקרה, אני אוהבת את הצורה המרובעת, הוא נראה יוקרתי, יפה, עשיר, הפקק מאוד יפה, בצבע זהב אדמדם, מאוד מאוד יפה. אז ווצ'ה ויבה אינטנס הושק בשנת 2021. התווים העליונים שלו הם מנדרינה ותפוז ברגמות. תווי האמצע שלו הם בריחת התפוז ויסמין סמבק. תווי הבסיס הם וניל, בורבון ועזוב. וואו, כל כך טוב. אני אשים אותו בנייר כזה. וואו, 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 אני מאוד אוהבת את הפתיחה שלו. מתוקה, אני מריחה את הווניל בורבון עם המנדרינה והתפוז ברגמות יחד עם היסמין. ישר אני מריחה את הווניל, מנדרינה, תפוז ברגמות וה... יסמין, זה בושם חושני אפילו. כל כך נעים, כל כך טוב. מהמם, מהמם, מהמם. הוא סקסי, הוא מתאים לערב, הוא מתאים יותר לטמפרטורה יותר נעימה, יותר כלילה, יותר קרירה. כל כך מושלם, כל כך טוב, וכשהוא מתייבש עליי אחרי שעה, שעתיים, הוא הופך, היסמין הופך להיות כמו מעין, כמו סבוני כזה, ונילי סבוני כזה, נקי, כמו סבון, סבון מתקתק עם יסמין. ככה זה מתקבע עליי אחר כך על האור, נקי כזה, סבוני. מתקתק, ממש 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 טוב, הווניל בורבון כל כך טוב, הוא וורם כזה, הוא חלק, הוא קרמי כזה, טיפה. הוא כל כך מאמן, כל כך מדהים. העמידות שלו עליי היא מאוד מאוד טובה, בערך כ7 שעות, משהו כזה, ואני מריחה אותו את ההקרנה בשעתיים שלוש הראשונות, שזה מושלם בעיניי וזה כיף גדול. זה בושם שמשדר יוקרה, זה בושם שמשדר נוכחות, זה בושם של אישה ש... תתבשם בו, היא עוצמתית, יוקרתית, קריזמטית, עם נוכחות, דעתנית, מושלם, מהמם. הוא שונה מהרגיל, אין לו לרגיל, אין כל כך את המתיקות הוורם הזה שאני מתכוונת, אבל הוא גם טוב, אבל זה הרבה יותר טוב. נראה שאני לא מתבשמת בו, אבל דווקא כן, אני אוהבת אותו ומתבשמת בו, והוא כיף גדול, אני ממליצה עליו בחום. אז זה היה אהבות שלי והוולנטינו אינטנסה, הוא מתאים גם לקיץ, לא כבד במיוחד, אבל כרגע מאוד מאוד חם לי ואני פשוט אוהבת קצת יותר כלילים. אז זהו, זה היה אהבות שלי והאינטנסה, תודה רבה שצפיתם בי ואני... אחרי לכם המשך יום טוב, אני עושה עוד סרטונים.
תשתפו ותסתכלו ותעקבו. תודה.